ממש כמו נגיפים הפוגעים בבני אדם ומשתנים במהירות, גם מפת איומי הסייבר משתנה עם פיתוח וירוסים חדשים שמתגברים על שיטות גילוי וחסימה שהיו בלתי חדירות עד אתמול. אך יש הבדל בין עולם החי לעולם הסייבר, והוא משחק השחמט שמנהלים מפתחים מערכות ההגנה נגד מוחם הקודח של ההאקר. בעוד שמי שמפתח חיסון נגד שפעת לא יכול לדעת כיצד ישתנה הנגיף. מפתחי מערכות הנלחמות בווירוסי מחשב יכולים לנבא כיצד האויב ינסה לעקוף את ההגנה שהם פיתחו. פתרונות להגנה בפני התקפות סייבר הינם בעלי ערך רב, ולכן יש לשקול על מה ומתי יש להגן בפטנט. חלק מהפתרונות הם קצרי מועד, ועד למתן פטנט כבר לא יהיו רלוונטיים. אך פתרונות רבים מהווים בסיס עליו יתקדם הפיתוח, ויהיו רלוונטיים לכל הפחות למספר שנים. כמו בתחומים אחרים, מפתחי הפתרונות בונים את ההגנה על נכסיהם האינטלקטואליים, לבנה על לבנה, וככל שהזמן עובר, נכסים מוגנים אלה צוברים ערך ממשי ומשמעותי. עם זאת, מתעוררת כאן דילמה הקשורה למידע שפרסום בקשת פטנט עלול לחשוף בפני ההאקר. קיימות מספר אפשרויות להתמודד עם דילמה זו, אך ניתן לומר שבחירה נכונה של ההמצאה הרלוונטית לפיתוח מסוים ודרך הצגתה יכולים לפתור חלק נכבד מההתלבטות.